פרק ט' חכמות בנתה ותה, חצבה עמודיה שבעה, תבחת תבחה, מסכה ינה, אף ערכה שולחנה, שלחה נערותיה תקרא, על גפי מרום מכרת, מי פתי יסור הנה, חסר לב אמרה לו, לכו לחמו ולחמי, ושתו ביין מסכתי, עזבו פתאים וחיו, ואישרו בדרך בינה. יוסר לץ לוקח לו קלון, ומוכיח לרשע מומו. אל תוכח לץ פן ישנאקה, הוכח לחכם ויאהבקה, תן לחכם ויחכם עוד, הודע לצדיק ויוסף לקח. תחילת חכמה יראת אדוני, ודעת קדושים בינה, כי בי ירבו ימיך, ויוסיפו לך שנות חיים, אם חכמת, חכמת לך, ולצת לבדך תישא. אשת כסילות הומיה, פתיות ובל ידעה מה, וישבה לפתח ביתה, על כיסא מרום מכרת, לקרוא לעוברי דרך המיישרים אורחותם, מי פתי יסור הנה, וחסר לב ואמרה לו, מים גנובים ימתקו, ולחם סתרים ינעם. ולא ידע כי רפאים שם בעמקי שאול כרואיה.